מחר יום חדש, כתבה ריקי זקן. מחר יהיה יום חדש, בו השמש תזרח מחדש, ויפציע האור, ותצייץ הציפור. מחר יהיה יום חדש, בו יצא הענן מחדש. אחלום עוד חלום, אומר לכולם שלום. מחר יהיה יום חדש, בו אפשר להתחיל הכל מחדש. כי כל יום נגמר ומגיע מחר. שמש של בוקר, ירח של לילה, ואני מאושר. כי כל יום נגמר ומגיע מחר.